בדיוק. כן, תודה. ערב טוב, חברים יקרים, חברות יקרות, איזה זכות. זה שבוע חדש. כל שבוע חדש הוא מביא איתו גם ציפייה חדשה וגם איזה לפעמים מקומות של כבדות וקשיות שאנחנו מזכירים כבר בכניסת שבת וי נפש את הפסוקים האלה לפני תפילת 18 שלום עליכם לפני תפילת הלחש וביום השביעי שבת וי נפש שוואי לנפש שהולכת לעבד לי ביום, בסוף יום השבת. כן. אוי ויילה, מסכנה. זה כמו מין חוויה שבן אדם יוצא לחופש, ויש לו איזה כבד שלח על זה שהולך להיגמר החופש הזה. זה נקרא, ככה חזל אומרים, וואי נפש על הפסוק הזה. שהנפש יש לה צער מיוחד כשהיא הולכת לחופש, על הרגע שהיא הולכת לאבד את החופש הזה. ולכן, יש לנו עניין גדול, שלום עליכם. לנסות כמה שיותר במהלך השבוע להכניס את האור של שבת. שלום עליכם. זוכרו מאחד בשבת, זאת אומרת לזכור את את הנקודה הזאת שנקראת שבת כל השבוע, ולאט לאט להפוך את השבוע עם פחות פער בין השבוע לבין השבת. זאת אומרת שכמה שיש פחות פער, אז גם הכאב הוא פחות גדול. זה תפילה גדולה. מה שרציתי לגעת הערב, שלום עליכם. זה על נקודה שמתבקשת פעם בכמה זמן לחזור לעצמי. זאת אומרת, להחזיר לעצמי את עצמי, שזה עניין מאוד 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 רציני. פרשה שאנחנו גם הולכים אליה, בעצם יוצאים אליה השבוע, היא נקראת כי תבוא, שזה הפרשה של הכללות והברכות. בעצם יש שם המון ברכות נפלאות וגם המון כללות נפלאות, בקטע לא טוב, אבל בהתחלה שם היא מספרת על בן אדם שיש לו שדה, ואז הוא הולך לשדה שלו והוא קולט פתאום שיצאו כמה פירות והבשילו. הוא אומר, וואלה, זה הפרי שהבשיל ראשון, שם לו איזה מין סימן כזה, וכשהפרי הזה מבשיל עוד יותר, אז הוא לוקח אותו לבית המקדש, לירושלים. זה נקרא הביקורים, הבחורות של הפירות. ואז הוא מספר איזה סיפור כזה, ארמי עובד אבי, הוא מספר איך יעקב אבינו היה אצל לבן הארמי, ולבן הארמי עשה לו בלגנים רציניים, ועכשיו, אחרי זה, איך בני ישראל ירדו למצרים, ואז איך הגעתי לפה, ואני אומר תודה על מה שיש לי. בעצם הסוד של הביקורים הוא סוד מאוד מאוד גדול, הוא הסוד שלי לחזור לעצמי. ממש. זה המאה השילוח הוא מגלה שיש איזה מושג שנקרא ארמי עובד אבי. אבי זה המחשבה הפשוטה שלי, וארמי זה הרמאות של העולם, היא פשוט לאט לאט מאבדת לי את החשיבה הפשוטה. ארמי עובד אבי, ובעקבות זה שכבר אין לי את הבהירות של המחשבה הפשוטה, אז אני יורד מצרימה ואני גר שם במתי מעט. אני פשוט גר שם עם הרבה פחות ממה שהייתי צריך. זאת אומרת, הצרכים שלי הבסיסיים לא מגיעים לידי מימוש, ואני חי עם זה. אני פשוט חי עם זה תקופות מאוד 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 ארוכות, מתוך חוסר ידיעה שאני זקוק ליותר מזה. וזה קשור לזה שמשהו הלך לי לאיבוד בתפיסת חיים שלי,
זאת אומרת, התפיסת חיים שלי היא התבלבלה. היא התבלבלה. זה פלא גדול. בגלל שקורה לי בעצם מציאות שאני כבר מגיע לתודעת חיים בעולם, שהבהירות של המחשבה שלי היא לא מתחילה להיות ברורה מההתחלה שלה. שלום עליכם. שלום עליכם. זה זכות. יש לי שם איזה מסע אמיתי. שלום עליכם. להחזיר את המחשבה שלי הקדומה. פלא גדול. אבל מה קורה? שהמחשבה שלי הקדומה, עוד לא הגעתי אליה, אף פעם לא הכרתי אותה. זה לא שזה מחשבה קדומה שהייתה לי בגיל 4. זה כנראה מחשבה קדומה שאני עוד לא פגשתי בחיים שלי בכלל. ובעצם כל מה שאני מכיר מהחיים שלי, ככה מספרים בספרי החסידות, שההתחלות שאני מכיר הם רק אמצע הדבר. פלא גדול. זאת אומרת, מה שאני מכיר כהתחלה, כבסיס לחיים שלי, זה אמצע הדבר. התחלתי עוד הרבה הרבה לפני. פלא גדול. אני אסביר את הכוונה לדבר הזה, כי זה קצת אפשר ללכת לאיבוד פה. אבל בעצם יש פה סוד גדול שאני נמצא, מוצא את עצמי בתווך כשאני חי את החיים. הרצפה שלי זה הילדות שלי, והתקרה שלי זה ההורות שלי, או בעצם המפגש שלי מול החיים זה ההורות שלי, הזוגיות שלי, החברות שלי, כל הדברים האלה אני פוגש במהלך החיים, והרצפה שלי, המושגי יסוד שלי, האב טיפוס שאותו אני מחכה, זה הילדות שלי. זאת אומרת, אני יוצא מנקודת הנחה, אני לא אומר את זה, אבל אני יוצא מנקודת הנחה שההורים שלי צדקו. אני יוצא מנקודת הנחה שהסטנדרטים שגדלתי עליהם צדקו. מדובר בסטנדרטים מאוד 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 קדומים שאני קשה לי מאוד לפענח אותם, אבל אני פועל לפיהם. זאת אומרת, הם מלמדים אותי איך צריך להיות. אשתי סיפרה לי שהיא קראה באיזה אחד הספרים הקדושים שהיא קוראת. אשתי, כאמור, היא קוראת את הספרים מהרבה מילים. אני קורא את אלה מהמעט מילים. אלה מלפני 200 שנה, חבל שזה רק מעט מילים בלי ציורים. אבל אם כן הייתי, זה היה יותר עוזר לי. היא סיפרה לי שהיא ראתה באיזה ספר שכשהורה גוער בילד שלו, הופך אותו לגערן. פלא גדול. זאת אומרת, כשהוא גוער בו להשתנות, הוא הופך אותו לגערן. כשהורה מזהיר את הילד כל הזמן, מפחיד אותו, הוא בעצם הופך אותו למלא מלא מלא פחדים. בעצם אנחנו כילדים אוספים את כל המקיפין מההורים שלנו, את כל המסביב שההורים שלנו נותנים לנו. פחות את תוכן הדבר, זאת אומרת את הנקודה שעליה האבא או האמא הזהירו אותי, אלא את עצם העניין של להזהיר, ואז בעצם כשהורה מטיף לי, אז אני הופך להיות מטיף. כשהורה מאיים עליי, אני הופך להיות מאיים, אני אוסף את התכונה עצמה. פלא גדול. וזה נראה לי הקרקע של החיים. זה נראה לי מה שנכון. זאת אומרת, יש בתוכי איזה נקודת אמון מאוד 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 גדולה כלפי הצורה שגדלתי בה, שהופכת את הדרך שבה גדלתי לאידיאל. גם אם אני אגיד שלא. גם אם אני אגיד שלא גדלתי בצורה אידיאלית, או אפילו גדלתי בצורה קשה, יש משהו בתוכי שהופך את הדרך שבה גדלתי לאידיאל. אני עושה מזה אידיאליזציה. אני
אני שופט את הדברים בנורמה שגדלתי עליהם, אני מגביה את הגבה שלי ומוריד את הגבה שלי לפי איך שגדלתי. דברים נראים לי עזועים או הגיוניים לפי איך שגדלתי. מציאות נראית לי לא שפויה או שפויה לפי איך שגדלתי. והדברים נהיים נורא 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 עוצמתיים וחזקים במהלך החיים שלי. זה בעצם הופך להיות האב טיפוס שלפיו אני מתחכה. כזה ראה וקדש. אני כל הזמן מנסה לחזור לאותה נקודה. וכשאני חוזר לאותה נקודה, אני אומר, הרגשה של בית. פלא גדול. זאת אומרת, התחושה שלי של הבית זה שדברים מסתדרים כמו שלימדו אותי שהם צריכים להיות. והתיקון לדבר הזה, התיקון לדבר הזה הוא תיקון עמוק, שבעצם במקום שהמורה שלי יהיה הילדות שלי, אז המורה שלי צריך להיות ההווה שלי. זאת אומרת, במקום שאהב טיפוס שאותו אני, אחריו אני בעצם כל הזמן אנסה לחזור, והוא יהיה זה שיגיד לי מה בסדר ומה לא בסדר, שלום עליכם. איזה זכות. איזה זכות. לגמרי. איזה כיף שאתם פה. אז במקום זה, התיקון שאני אצליח להפוך את זה, שהמורה שלי יהיה ההווה של החיים שאני פוגש היום. היום יום שלי יהיה המורה שלי. פלא גדול. זה עבודה מאוד מאוד מורכבת, כיוון שבשביל להצליח להגיע למצב כזה שאני מוריד את הקרקע מהילדות שלי, אני חייב להבין איך ספציפית דבר דבר שעברתי בחיים, יסודות שעליהם אני עומד, זה לא אידיאל בשבילי. זאת אומרת, ככה מהשילוח הוא מביא שהמדרגה הגבוהה שאני יכול לקבל אותה מבחינה מסוימת, זה להגיע למציאות שאני לומד לחקור מחדש את החיים שלי בעיני השכל. זאת אומרת, אני מתחיל לחקור מחדש את החיים שלי פשוט בשאלות, פשוט לראות אם הדברים שאני עושה באופן טבעי ולא מודע, האם הם בכלל לעניין, והצורה שבה אני שופט את האנשים שסביבי, האם זו צורה שהיא הוגנת, אולי זו צורה שהיא הוגנת ואולי זו צורה שהיא לא הוגנת. למה זה? כי ארמי עובד אבי. כי עבדה לי כוח המחשבה. כוח המחשבה שנקרא אבא, הלך לאיבוד באיזשהו שלב בחיים שלי, עוד לפני שאני זוכר את עצמי, וכדי להגיע לעצמי, אני צריך להגיע לזמן שאני בעצם עוד לא פגשתי. זה עצמי שאני עוד לא פגשתי, ואני יודע שכשאני אמצא אותו, אני יודע שזה זה. פלא גדול. פלא גדול. בספר בית יעקב הוא מביא על המושג הזה שנקרא ביקורים. בחור זה בעצם הראשית שמתגלה אליך, הפרי הראשון שנהיה בשל. זה הכי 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 ראשיתי שיש בעולם. הוא אומר, בחור זה בית חף רש, אותיות שניות. בית זה אות השנייה ביחידות, 2 בגימטריה. כף זה אות שנייה בעשיריות, 20. ורש במאיות זה אות שנייה, 200. פלא גדול, כן. כי מה שנראה לך שזה התחלה, זה האמצע. פלא גדול. פלא גדול. ככה בית יעקב מביא. איזה סוד גדול. הוא אומר, תדע לך שהבכור שלך, הרגע שנראה לך ההתחלה שבחיים, זה האמצע, נשמה. אין כזה דבר התחלה במציאות שלנו, תמיד דברים הם מתחת לפני השטח. זאת אומרת שכדי להכיר את העצמי, זה משהו שעוד לא פגשתי. להכיר את עצמי המקורי, זה משהו שעוד לא פגשתי אותו. כיוון שאני עטוף במעטפת מאוד מאוד מיוחדת, והמון המון דברים טובים שקיבלתי מהעבר שלי, דברים נפלאים, אבל אני לא יכול לתת לדברים האלה להנחות לי את הדרך, כי הם לא יודעים את הדרך שלי, כי הם בעצם פגשו אותי באמצע התהליך. אני עוד הרבה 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 לפני זה. רבי נחמן הוא מספר סיפור מעשייה, שלום עליכם. הוא מספר סיפור מעשייה על זה
מספר רבי נחמן על זה ש שבעה קבצנים, זה סיפור מאוד מאוד ארוך ומיוחד, שיש אחד מהקבצנים, הוא מתחיל, הוא מספר שם סיפור על חבורה שהיה שם מישהו שהוא היה זקן מאוד, ואחד צעיר ממנו, ואחד צעיר ממנו, ואחד ממש תינוק, ומנסים, כל אחד מנסה להיזכר ברגע שהוא זוכר הכי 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 קדום שיש. אחד זוכר את הרגע שחתכו לו את הטבור, ואחד זוכר את הרגע שהיה עוד בהיריון, ברחם של אמא שלו, ואחד זוכר עוד, שלום עליכם. זה לא כיסא, נשמה, סליחה. לא עדיף לו לשבת את זה, כן. יש פה כיסאות, אבל... שלא יישבר. שם ישמור אותך. הנה, יש פה כיסא, אבל. שם ישמור אותך. וכל אחד בעצם הוא נזכר לרגע יותר קדום, עד שהם הגיעו בעצם למישהו שהוא נזכר בכלל באוצר הנשמות, במקום מאוד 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 קדום. זה מלמד שהרגע שאני מגיע ופניי פה בארץ, זה אמצע התהליך שלי. וזה חלק מאוד מאוד חשוב להיזכר, כי זה לא משהו פילוסופי או מיסטי, זה משהו שאנחנו אמורים לגלות אותו בתוך המסע של החיים שלנו, שהאישיות שלי היא לא מתחילה אצל ההורים שלי. ההורים שלי... הם חלק מאוד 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 חשוב בתהליך הגדילה שלי, אבל כדי להגיע לשורש הברכה של החיים שלי, אני חייב להגיע לעצמי. ובשביל להגיע לעצמי, יש לי איזשהו מחסום שאני חייב לשבור. המחסום הזה זה בעצם המחסום של איך שאני מכיר את עצמי בעיניים של הגדילה שלי, כי אני מכיר את עצמי מהאמצע, לא מההתחלה. הדרך שלי לחזור לנקודה יותר ראשיתית שבדבר, היא לבקוע את מסך הבכור למסך הראשית. למסך שהוא התחלתי מאוד מאוד. העולם נברא באות ב', שזה רומז לבכור, והתורה התקבלה באות א', אנוכי. מי אנוכי? אנוכי השם אלוקיך. התורה התקבלה באות א', שזה רומז בעצם הנקודה שהיא קודם הבכור, שלום עליכם. זה פלא גדול. כיוון שהיכולת שלי בעצם להוריד את הקרקע שאני יושב עליה ולהחליף אותה בקרקע חדשה, בקרקע שהיא קשורה למקום שנקרא עצמי, זה יכולת מאוד מאוד נפלאה. יכולת מאוד חשובה. בשביל להגיע ליכולת הזאת, אני צריך לחקור את היסודות של ההבנה שיש לי על החיים. יש לי כל מיני יסודות כאלה ואחרים שאני תופס את המציאות, ואני צריך לחקור את היסודות האלה, כי חלק מהם באמת נכונים, וחלק מהם לא נכונים. חלק מהיסודות האלה הם בעצם יסודות שהם, שקיבלתי אותם, כמו למשל, התנהלות שלי בצורה זוגית. איך התנהלות זוגית צריכה להיות? אם אני מסתכל על זה שהתנהלות זוגית צריכה להיות שווה בשווה, אז אני נכנס לאיזה מין מציאות כזאת שברגע שבן אדם אני נהיה קרוב אליו, אז אני מתחיל לספור איתו כמו גולות של החשבוניות. אני מוצא את עצמי, נכנס איתו לקטנות שבקטנות, ואני אומר לו, רגע, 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 רגע. שלשום אני רחצתי 3 כוסות ו4 צלחות. ואתה רחצת, אמנם זה אי אפשר למדוד את זה, כי אתה רחצת 20 מזלגות. אבל אני מחשב לפי המסה של הנפח והמשקל, ואני רואה שחסר לך עוד 2 מזלגות לרחוץ. ככה בחישוב מהיר, אבל זה נראה לי באמת הגיוני לראות ככה, כי ככה גדלתי על המציאות הזאת.
כל מציאות שאני ממשיך מהבית של ההורים שלי, אני עושה ממנה אידאליזציה. איזה מילה שבחרתי, מילה נוראית. אני עושה ממנה עיקרון. איזה, איך? או הפוך, מה הכוונה הפוך? נכון. שאז אני מורד בזה. נכון, אבל שאני לא רוצה להיות כמו ההורים שלי, בדרך כלל זה בדברים שהמאוד מאוד מאוד בולטים, ואפילו בדרך כלל אפילו הדברים הלא רלוונטיים. בעצם הדברים הממש רלוונטיים, הדברים הקטנים שהם ממש דקיקים, אני מזהה שגם כשעשיתי הפוך מההורים שלי, נשארתי עם אותם דברים. שזה מאוד מתסכל לגלות כזה דבר. כן, בדיוק, נשאר שם בעצם, אם לקחנו את הדוגמה הקודמת, שאבא שמטיף לבן שלו, הוא מצליח ליצור בן שהוא גם יהיה מטיף, אז זה ממשיך הלאה, אז אני יכול לעבוד במקצוע אחר, ללכת לכיוון חירות, נגיד אבא היה, עבד באיזה מקצוע נורא נורא נוקשה, ואני עובד באיזה משהו נורא אוורירי, אבל אני מטיף אוורירי. אני בעצם מוצא את עצמי רוחני אגרסיבי. תנשום. מי שלא נושם נכון ימות צעיר. יהיה לו חיים לא טובים. זה מציאות שהיא בעצם... נשאר לי אותו ארומה בעצם של הבית, כיוון שזה נשאר, זה בעצם האידיאליזציה שאני עושה. זה הדברים הבאמת חשובים שנשארו לי מהבית של ההורים שלי. האם אני שתלטן, האם אני לא שתלטן, איך אני בעצם ניגש לדברים. אם ברגע שבן אדם אומר לי לא, אז אני אומר לו אולי בכל זאת, אז אני מבין שבעצם אלה הדברים שקיבלתי אותם, אנחנו כמובן לא באיזה, יש לנו הרבה הכרת הטוב להורים, אבל הנקודה היא להבין ספציפית, לזהות באופן נקודתי איזה דברים הם פשוט לא מאפשרים לי, לא מאפשרים לי. זאת אומרת, גם אם אני משנה את המבנה החזותי של החיים שלי, אני צריך ממש לזהות דבר דבר ולבחון דבר דבר כדי לרפא את הוויית החיים. כיוון שהוויית החיים יושבת על קרקע שהיא לא בהכרח במצב טוב. מהשילוח הוא מדבר על העניין הזה שנקרא תנה. אנחנו מביאים את הביקורים. הביקורים זה בעצם התחלת הפרי הראשון שהבשיל. כלומר, התחלת החוסר דיוק שלי. כן. פלא גדול. כיוון שכל פרי שמפשיל הוא מגלה לי כמה יש לי פה מסע לברר. הטנה זה כלי הבירור. הטנה הוא היה עשוי בצורה של סל עם חורים. זה בעצם מרמז על המבנה שבו אני רוצה לאט לאט להכיר את האישיות שלי שהיא תהיה תוכה כברה. האישיות שלי יש לה איזה עניין שהיא מתרגלת לבנות רבדים, אני מתבייש בעצמי, או אני לא מצליח לבטא חלקים שבתוכי. המציאות שנקראת תוכי כברי, זה אומר שאני לפחות לעצמי, אני לא מתבייש להגיד איפה אני מונח. לא מדבר על אחרים, כי אחרים זה באמת סיפור יותר מורכב, למי אני כן יכול יותר להיפתח, למי אני יכול פחות להיפתח. אני לא יכול לסמוך על כל האנשים באופן שווה, וזה בסדר. אבל כלפי עצמי, יש לי עניין לבנות את המושג שנקרא תנה. התנה הוא מאפשר לי להיות תוכי כברי. זאת אומרת שאני לאט לאט, שהתוך שלי הוא כמו החוץ שלי. אני לאט לאט לומד להכיר את מה שיש לי בפנים. הוא מביא מהשילוח שתנה זה גימטריה, המילים מה טוב. פלא גדול. הוא אומר שתי המילים האלה, זה השאלה שכדאי לך לשאול בכל סיטואציה בחיים שלך, מה טוב? זה מבוסס על הפסוק, דבר בעיתו מה טוב. זאת אומרת, אם אני מתחבר לזמן הנוכחי שאני נמצא,
אני יכול לשאול האם זה באמת עושה טוב או זה לא עושה טוב. זה נקרא תנה. ולקחת התנה בידיך. אתה לוקח את השאלה מה טוב בידיים שלך, ואתה אומר, האם זה רלוונטי הדרך שבה אני מתייחס לאשתי? האם זה רלוונטי הדרך שבה אני מתייחס לחברים שלי? האם זה רלוונטי הדרך שבה אני מתייחס לעצמי? האם זה טוב? האם זה מה טוב או זה מה לא טוב? מה עושה טוב? מה באמת עושה לך טוב? מה עושה טוב לאנשים שסביבך? לפעמים ברור לי שמה שיעשה לי טוב זה לרדת עליי, כי זה יגדיל אותי, זה יזרז אותי, זה יקדם אותי במציאות של החיים, ואני רואה שטכנית זה פשוט לא קורה. זה לא יותר מקדם אותי אם אני אתנהג בצורה רעה אליי. לפעמים אני רואה שאם אני מתנהג בצורה ביקורתית אל הבן אדם שלידי, אני חושב שזה יקדם אותו, יגדיל אותו, יצמיח אותו, אבל אני רואה שבסופו של דבר זה לא מה שמגדיל אותו. אני בוחן את זה בכלים שנקראים מה טוב, שזה התנה. אני לוקח את האוצרות של האישיות שלי, אני שם אותם בתנה ואני מתחיל לבחון אותם. יש לי המון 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 שאלות לשאול במהלך החיים שלי, כי יש לי המון צורות שבהם אני מתנהג. יש סיפור כזה שאני מספר אותו פעם בכמה זמן, על שני חסידים שהלכו לבית כנסת, היו הולכים קבוע לבית כנסת. יש גרסה שאומרת את זה על חסיד וליטאי, אבל לצורך העניין שני חסידים. ולשניהם יש ילדים. אחד מהם יושב כל התפילה עם הבן שלו, ומראה לו כל פעם את העמוד. הבן שלו מסכן צולל לכהן הכיוונים, והוא מחזיר אותו, תן לו כזה תפיחות בכתף, עושה לו, והוא ככה מסתכל וחוזר לתפילה במקום שלו. והחסיד השני יושב ככה כיסא ליד, מתפלל ככה באורות, מוחא כפיים, עוצם את העיניים וזה. הבן שלו בחוץ, עם כל פעם פותח את האף שלו, קופץ, רץ באוויר, מתלכלך, קורע את המכנסיים. והחסיד הזה הרציני יותר, הוא מתחיל להיגנב על החבר שלו, אומר איזה מין בן אדם זה. עוצם את העיניים כל התפילה, ולא אכפת לו, הבן שלו לא, מילה אחת לא אמר מהסידור. הבן שלי, כל הסידור הוא מתפלל. אומר, מה יהיה איתו? יום אחד הוא לא יכל להתאפק, ניגש אל החבר שלו, החסיד, אמר לו, שמע, חביבי, כשהילדים שלנו יהיו גדולים, מה אתה חושב את צמם? אומר לו, אני האמת חשבתי על זה. אומר, אני אגיד לך מה את צמם, לפי דעתי. אומר, הבן שלך יעמוד ליד הבן שלו ויסביר לו איך להתפלל כל הזמן. הבן שלי יעצום עיניים ויתפלל בדבקות זמן שהבן שלו ישחק ברחוב. פלא גדול. איזה סיפור מופלא. פלא גדול. ממש, ממש פלא גדול. דבר בעיתו מה טוב. זאת אומרת, יש לי עניין להתחבר לנקודה שהיא באמת כנה ואומרת, האם זה באמת עושה טוב הדבר הזה? זה עושה טוב לי, זה עושה טוב לבן אדם שלידי. כלל מאוד גדול, שאם לילד שלך טוב בהווה, כנראה שגם יהיה לו טוב בעתיד. כן. אם זה כלל שהוא צודק, אני אוכל להגיד לכם את זה בעתיד. אבל כלל בלי ביטוח. כלל לגבי זוגיות, שאם טוב לך בזוגיות בהווה וטוב לה איתך בהווה, כנראה שגם יהיה לכם טוב בעתיד. כלל לזוגיות נוסף, שכנראה שאם אני מנסה לחנך את הבן זוג שלי כרגע בהווה, אני כנראה אנסה לחנך אותו גם בעתיד, וזה נורא עצוב להעביר ככה את הזוגיות שלנו. פלא גדול. זאת אומרת, יש לי עניין להסתכל בהווה מה קורה. מה קורה עכשיו בהווה? העתיד הוא לפעמים, דיברנו לפני כמה שיעורים על חומרים מהלחשים, אז עתיד הוא חומר מהלחש, כי הוא גורם לי בעצם לעשות את השטויות הכי גדולים בשם העתיד. כמו נגיד, איך ללמוד משהו שאני לא אוהב, או לעבוד במקצוע שאני לא סובל, בשביל עתיד טוב יותר. כן.
שלום עליכם. הרגע שאני מצליח לרפא את אדמת האידיאולוגיה שעליה אני קיים, זה רגע שיכול להיות בו אבל, זה רגע שיכול להיות בו כאב, כי אני מבין שדברים שעמדתי עליהם הם לא היו קרקע נכונה, לא היו באמת קרקע. אני אומר את זה בלי להאשים את מי שגידל אותי, אלא בשביל להבין את הסיטואציה שאליה אני רוצה להגיע. אני רוצה בעצם לשבור את המעטה של הקרקע שאני מכיר כדי להגיע לקרקע יותר עמוקה. אני רוצה לשבור את המעטה של העצמי שאני מכיר, שהוא נקרא בחור, כדי להגיע לעצמי יותר עמוק שנקרא אנוכי. פלא גדול. את העצמי שנקרא בראשית, שזה נקרא בחור, כמו שכתוב ראשית ביקורי אדמתך, בראשית ברא אלוהים, בריאת העולם שלי, למציאות המתקדמת, המודעת, שהיא הרבה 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 יותר נוגעת בעני הקדום, שנקראת אנוכי השם אלוקיך. פלא גדול. זה סוד גדול. מובא בספרי החסידות שהתורה התקבלה 2000 שנה אחרי בריאת העולם, כבב דורות, כיוון שהיא הייתה הרבה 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 לפני. היא קדמה לעולם, בדיוק בגלל זה היא התקבלה הרבה אחרי, בדיוק. כיוון שהדברים שאנחנו מקבלים שהם קדמו למה שאני מכיר, הם הרבה יותר קדומים. אף על פי שאני מקבל אותם בשלב הרבה יותר מאוחר. זאת אומרת שאני יכול להתחיל לגלות את האישיות הקדומה שלי בגיל בוגר. בגיל בוגר, כיוון שנדרש ממני לפרוץ חומות של, פשוט של היכרות של העצמי הישן, של אני מחויב להיות שיהיה לי את העצמי הישן, כיוון שאיתו נברא העולם, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אבל אז אני מגיע למשהו הרבה יותר קדום, שהוא חייב שהוא יהיה הוא מי שינחה לי את הדרך. ואני לא יכול להכיר אותו אם אין לי את האומץ לשאול את השאלות, ואני חייב לשאול את השאלות. ואני צריך לשאול את השאלות כשאני מזהה רגעים לא טובים. אני מזהה רגע לא טוב, ואני אומר, אז מה טוב? תנה. והחזקת את התנה בידיך. איזה סוד גדול. פלא גדול. פלא גדול. ואז דברים מתחילים להתפתח. אני זקוק לאומץ גדול כדי לדעת שהקרקע שעליה אני ישבתי היא קרקע חלקית מאוד. היא לא קרקע שלמה. היא חלק מהעניין, היא חלק חשוב. היא חלק יקר, אבל היא לא כל העניין. יש משהו הרבה יותר קדום. אני מזהה בעצם את הרגעים שבהם אני יושב על קרקע לא נכונה, על פי, דיברנו על זה כמה פעמים, על פי התחושה של הנעימות. כשאני מזהה בעצם שנעימות היא מסתלקת, יכול להיות גם נעימות, גם כשאני בוכה זה יכול להיות נעימות. אני יכול לפקוד בנועם. אבל כשאני מזהה שאין פה נעימות, יש פה המון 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 נוקשות, יש פה המון המון כאב, יש פה היעדר מפגשים של עיניים. אז אני מזהה שיש פה משהו לא טוב. יושב על עטיפה של היגיון, על עטיפה של אידיאולוגיה, אבל אני לא יכול לעשות יותר אידיאולוגיה מהטעות הזאת, כי יש פה טעות יותר מדי גדולה. יגיד לך אדם מה טוב. כי אם עשות משפט, ברור. אנחנו מברכים מוצאי שבת, והיא נועם השם אלוקנו עלינו. ומעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה. אנחנו מבקשים שהנועם הזה יהיה עלינו, שיהיה עלינו נעימות. אני מבקש את הנעימות הזאת, ואני מזהה בכל מיני מהלכים של היום, שאני חסר נעימות. אין שם נעימות בכלל. ושוב פעם, נעימות היא יכולה להתפרס על כל מיני רגשות. היא לא סותרת רגשות של, גם של אמביציה או של ריצה. אני יכול לרוץ ולהזיע, אבל זה יהיה בנעימות. אני יכול אפילו לצעוק וזה יהיה בנעימות. אבל כשאני חי את החיים ברגעים שאני מזהה שאין פה נועם השם, אין פה בעצם נעימות,
בתוך הבית הזה. אין פה נעימות במערכת יחסים הזאת, אין פה נעימות בקשר שלי אל עצמי. אני מנסה כל הזמן להכאיב לעצמי. אז זה קורה לי לחקירה עמוקה של לחפש מקומות בעצם שהם גורמים לדבר הזה. ראינו בזוהר שיש מהלך במציאות הזאת שנקראת קבלת התורה. מציאות שנקראת קבלת התורה, דיברנו על זה שבעצם קבלת האני החדש שנקרא אנוכי, הוא קשור לקבלת התורה. מציאות של קבלת התורה היא נקראת אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה פלא גדול. אבל הוא אומר בזוהר שזה בעולם הבריאה. זה בעצם כשאני נחשף לאנוכי באיזה מציאות מסוימת, גבוהה שלי, זה נורא ברור. אבל מה אני עושה אחרי זה? כשאני רואה ש... כשאני מגלה את ה... שוב פעם את המבנה של האישיות שלי. הוא מביא שהתורה התקבלה גם בעולם היצירה. וגם בעולם העשייה. בעולם היצירה, זה מרומז בפסוק, וכל העם רואים את הקולות. כי עוף שמיים יוליך את הקול, קולות, הכוונה, מלאכים. וכל העם רואים את הקולות, זה רומז גם למלאכים. הוא מביא שיש שלושה סוגים של דמויות. דמות אחת נקראת אריה. דמות אחת נקראת שור, ודמות אחת נקראת נשר, פלא גדול. האריה הוא רומז לאופי מסוים של אדם שהוא בנוי בצורה מסודרת. אני לא פגשתי הרבה כאלה, האמת. אדם שבנוי בצורה מסודרת הוא אדם שמבנה החיים שלו יצא בצורה כזאת שדברים איכשהו עוברים דרכו בלי להיצלק. כן, פלא גדול. הוא מביא שהאריה, שלושת החיות, מתגלה בהם שם השם בתוך הגוף שלהם. בראש של האריה מתגלה האות יוד, בפה של האריה מתגלה האות ה', בכנפיים של האריה מתגלה האות ו', ובזנב שלו מתגלה האות ה'. הוא אומר, אם אתה דמות של אריה, אז זה אומר שכשהתורה תעבור דרכך, יהיה לך קל ליישם את זה. אם אתה אריה, זאת אומרת שיש לך איזה אומץ מסוים להצליח לחיות את החיים בצורה שזה מתקבל, ויש לך איזשהו ציר פנימי מאוד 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 ברור. צדיקים, נכון, הצדיקים. אתה דמות הצדיק. זה בן אדם שהולך לו כסדר. יכול להיות אופי של צדיק בכל מיני שבטי ישראל. אבל זה אופי, ממש אופי. בדיוק. ויש דמות אחרת שנקראת שור. דמות של שור היא דמות שבזנב שלה נמצא האות יוד של השם. מה הכוונה? שבזנב שלה, בפיצי הילדות שלה. השור בעצם מגלה ההפך מהאריה. בראש שלו בעצם יש נוקשות, ובזנב שלו יש רכות. אם אתה יותר מדמות השור, זה אומר שכנראה יש לך הרבה פיצי ילדות, מה שנקרא, ברוך הבא למועדון. אם אתה בדמות השור, ברוך הבא למועדון. והנטיות של הדמות הזאת, היא שיש לה עקשות לקבל תורה חדשה. כל פעם שהיא שומעת תורה חדשה, ידע חדש, התגובה הראשונית של השור תהיה, לא מסכים. או לא הבנתי. שלא הבנתי ולא מסכים, זה שני דברים מאוד מאוד דומים. הם לא באים מהיעדר אינטליגנציה, אלא מנוקשות המחשבה. הוא אומר, הסוד להיכנס ללב של השור הוא דרך הזנב שלו. דרך העבר שלו. דרך החולשה שלו. הוא אומר, אם לא תיגע בו במקום השכלי, אלא תצליח להבין את המקום הכאוב, משם נפתחת התורה של השור. פלא גדול.
השור בעצם רומז על מציאות שהיא לא כסדר. ויש את הדמות השלישית שנקראת דמות הנשר. ודווקא הנשר בזוהר הוא רומז על זה שהנשר זו דמות ששווה מאוד להתחקות אחריה. כיוון שהנשר הוא לא נולד עם מציאות שהיא מסודרת, מציאות שהיא ברורה, אבל יש לו בעצם בראש את האות וו. הוא מגלה שכל אחד מהחיות האלה יש להם את שם השם נמצא להם בתוך האיברים. אריה, דיברנו שהראש שלו יש שם את האות יוד, ובזנב שלו את האות אי. השור יש לו בראש את האות אי, ובזנב שלו את האות יוד. הנשר יש לו בראש את האות וו. בפה שלו יש את האות אי, בכנפיים שלו יש את האות וו, ובפה שלו יש את האות אי, אותיות והיה. להפוך את שם השם לבעיה. חז"ל אומרים שאין בעיה אלא לשון שמחה. והיה זה בעצם משהו שיכול להפוך את מה שהיה לתיקון, להיפוך בעצם של עתיד, על ידי וו ההיפוך. הנשר הוא בעצם מגלה לי את כוח התנועה. יש לו תנועה, יש לו בראש את האות וו, שזה דרך, ויש לו בכנפיים את האותיות, שזה ידיעה וביטחון. כשאני בבחינת נשר, זה אומר שאני לא בדיוק מסודר על עצמי, אבל יש לי את היכולת לצאת למסע אמיתי של חיפוש. הנשר, הכוח הגדול שלו, זה שהוא לא מפסיק לחפש. ככה בזוהר הוא רומז, שאני יכול לעבור את המציאות של החיים בכל מיני צורות שמפגשים. אני יכול לעבור אותה כאדם נורא נורא מסודר, אבל זה לא בבחירתי. אני יכול לעבור אותה כאדם נורא נורא שבור, וזה כן בבחירתי. ואני יכול לעבור אותה כאדם מחפש. הנשר יכול לאמץ לעצמו. אני יכול להפך להיות דמות של נשר. זאת אומרת, אם אני לומד איך לחפש נכון, איך לשאול נכון את השאלות, אז אני מפתח לעצמי יכולות תעופה נכונות. הנקודה היא ללמוד לשאול את השאלות הנכונות. זאת נקודה מאוד מאוד עמוקה. כי אני יכול לשאול את השאלות הלא נכונות, אבל זה נורא מעצבן. לשאול את השאלות הלא נכונות זה מתיש אותי, את הסביבה, את החברים. אבל כשאני שואל את השאלה הנכונה, אז זה מקדם אותי. ולקחת את הטנא בידיך, את המה טוב בידיך. תיקח את המה טוב בידיים שלך, ותהפוך את זה לנקודה מרכזית במהלך החיים. מה טוב, פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה. לחזור לנקודה המקורית שלנו, שהנקודה המקורית היא לא בהכרח מה שאני מכיר, היא בהכרח לא מה שאני מכיר, היא נקודה חדשה. הרבה מהמקומות שבהם אני מרגיש שמשהו תקוע לי במהלך החיים, זה קשור לזה שלא הצלחתי לפרוץ את הקיר הזה שנמצא בין הבראשית, בין מה שבעצם ההתחלה שאני מכיר, לבין ההתחלה היותר מקורית שלי. כדי לפרוץ את זה, אני נעזר בכלים של שאלות ואומץ לב. אומץ לב. אני יכול בקלות לקבל את המסר מהחיים שאין טעם. אני יכול בקלות לקבל את המסר בחיים שאני מאוכזב, שאני מותש, שאין לי כבר בשביל מה. אבל אם אני אצליח לפרוץ את איך שאני מכיר לפנות אל החיים, יתגלה לי פלא גדול לגמרי. בשביל לעשות את הפריצה הזאת, לפעמים זה דורש ממני ליצור מהלכים לא מאוזנים. מהלכים לא מאוזנים לפעמים זה הדבר הכי מאוזן שבאדם יכול לעשות לעצמו בחיים. פלא גדול. לפעמים מהלכים לא מאוזנים הם אלה שיאפשרו לי לחזור לאיזון שהוא קדום יותר. שהוא בעצם מאפשר לי להיות חי, אדם חי. השאלות האלה אומרות לי, נמאס לי לא לנשום עד הסוף. נמאס לי לא לחשוב עד הסוף. נמאס לי לא לחיות. כותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. כי אנחנו יודעים שאם אנחנו נצליח לשבור את הקיר הזה, זה יעשה טוב לכולם.
גם לקדוש ברוך הוא. אספר לכם איזה מעשה מהחוזה מלובלין, שהוא היה רבי מאוד מאוד מיוחד. קראו לו החוזה מלובלין, כי הייתה לו יכולת ראייה מאוד עמוקה. יום אחד החוזה מלובלין, זה היה לקראת ראש השנה, הוא חיפש בעל תוקע שהתקע בשופר, היה בעל תוקע שלהם לראש השנה. עשו אודישנים לכל מיני אנשים. הגיעו בעלי תוקעים שהם מאוד מאוד מוכשרים, כאלה שיש להם בקיאות בהלכה, כאלה שיש להם בקיאות בקבלה, בתורת הסוד, בכוונות, כל מיני כאלה ואחרים. וכל פעם הוא אומר, זה מקסים, אבל זה לא מה שאני מחפש. טוב, לאט לאט הצליחו להקיף את כל אנשי העיירה וגם העיירה ליד, והחוזה מלובלין לא הסכים לקבל אף אחד. בסוף הגיע איזה אחד, איזה איש כזה שהוא כל פעם ראו אותו, שכשהוא עומד בתור לאודישן אצל החוזה מלובלין, כל פעם הוא נותן למישהו לעקוף אותו. הוא כבר בעצם היה שם כבר כמה ימים, ונתן למישהו לעקוף אותו. כל פעם הוא רצה לבוא, אבל נתן למישהו לעקוף אותו. וכל פעם החוזה מלובלין שואל את בעל התוקע, מה אתה מכוון כשאתה תוקע? וכל פעם הבעל תוקע אומר, אני מכוון את הכוונה הזאת, את הכוונה האלוקית הזאת, שם כזה וכזה, במילוי כזה. הוא אומר, באמת יפה מאוד, רואים שלמדת הרבה, אז זה לא מתאים, תודה. טוב, מגיע האיש הזה שהיה ככה בסוף, הוא אומר לו להיכנס, אומר לו, אני יודע לתקוע, אני יודע את ההלכות, אני רוצה לתקוע אצלכם בראש השנה, בשופר. אומר לו, ומה אתה מכוון כשאתה תוקע בשופר? הוא אומר, אני מעדיף לא להגיד. אומר, מה הכוונה מעדיף לא להגיד? אומר, זה עניין אישי פשוט שלי. אומר לו, שמע, אני רוצה להגיד לך, קודם כל אני מכבד את זה, אבל זה לא עניין אישי, אתה שליח ציבור של כולנו, אז אנחנו לא נספר לאף אחד. לא יודע אם באמת עמדו בהסכם הזה, כי עובדה שאני מספר לכם את הסיפור הזה. לא נספר לאף אחד. בקיצור, הוא התבייש, הוא לא הסכים, אבל הם הפצירו בו, הוא לא הסכים. אומר, לא, אני מעדיף לא לספר. טוב, נו, אני אספר, בסדר. אומר, האמת, אני פשוט, אני אגיד לך את האמת, אני שמעתי שאתם משלמים סכום לא רע על התקיעה בשופר. אז על זה אני אכוון, אני פשוט ממש זקוק לכסף הזה. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן, מה אני אעשה? אומר לו, על זה אתה הולך לכוון, על הכסף שאנחנו הולכים לשלם לך, בתקיעות בראש השנה, כאילו זה הכוונה שלך, שאתה התכוונת לבוא עם זה לבית כנסת, עם הכוונה הזאת שתקבל איזה סכום של כסף בשביל, כן, לחתן את הבנות שלי. על זה אתה הולך לכוון, כן, זה אני הולך לכוון, זה מה שאני הולך לכוון. אומר לו, אתה הבעל תוקע שלנו, אני אוהב אותך. פלא גדול. פלא גדול. יצא, זה, הבעל התוקע באלם, קצת בשמחה, קצת בשוק, כבר קיבל אפילו מקדמה, מרוב שהוא היה כזה נחמד. אמרו לו החסידים לחוזה מלובלין, תגיד, רבי, היו פה כל כך הרבה אנשים, ידנים, צדיקים, בעלי תפילה, ולקחת דווקא את זה. אמר להם, כן, אומר, תשמעו, כל האנשים האלה אמרו את האמת, זה באמת מה שהם התכוונו לכוון בראש השנה. אומר, הם לא שיקרו לי. הם רק שיקרו לעצמם. זה הכל. פלא גדול. הוא אומר, יש הלכה בראש השנה שצריך לתקוע בשופר מהחלק הצר של השופר ולא מהחלק הרחב. אם תקעת מהחלק הרחב של השופר, לא יצאת ידי חובה. אם אתה לא רגיל להתמודד מול המקומות המורכבים של החיים שלך, שהם רגעים צרים, אז אתה לא תוכל להוציא ידי חובה אף אחד. לא תוכל לצאת. אם בעצם הנקודה שאני רוצה להישאר בה זה איך אני נראה טוב עם עצמי, החלקים היפים שבהם ישבתי בבית כנסת ולמדתי איזו כוונה יפה, זה מקסים. אבל מה עם החלקים האלה שישבת בבית שלך עם המשפחה שלך וזיפתת את פניך כזפת נוראית?
מה עם אלה הרגעים? אלה הרגעים שדרכם צריך לתקוע בשופר. פלא גדול. אלה הרגעים שאם שם אני שואל את השאלות, אני אוכל לצאת ידי חובה. יש לנו תפילה אמיתית להסכים לשאול את השאלה מה טוב. ודבר בעיתו, מה טוב. אם אני צריך לשאול את השאלה מה טוב בזמן, אז רפואה גדולה יכולה להגיע. Yeah.